שמי אריאל פנחס ג'ינו, נקראתי על שם סבא שלי, פנחס ג'ינו, זיכרונו לברכה, ממקימי הפלמ"ח, שנפצע ערב קום המדינה בהגנה על הגליל. סבא רבא שלי גם הוא לחם כחלק מגדוד העברי הבריטי, וכיום אני עומד כאן לפניכם, דור רביעי של לוחמים, כקצין לוחם, בוגר מלחמת לבנון השנייה, מפצועי המערכה, מלפני 10 שנים. התבקשתי לשתף בזיכרונות שלי מהלחימה בלבנון. האמת היא שאחר המלחמה העליתי על כתב כמה חוויות מאותה מלחמה, ובמעמד זה אני רואה לנכון לחשוף חלק קטן מהחומרים שכתבתי ולהלן הדברים. יותר משבוע לאחר אירועי החטיפה, קציני יחידת אגוז שוב מתכנסים בלשכת מפקד היחידה, יחד עם שאר הקצינים, אנחנו מקבלים מידע על כוח צנחנים שזקוק לסיוע בכיבוש הכפר מרון הרס. הכפר מרון הרס צופה על בקעת אביבים, ויחידת אגוז נדרשה להשתלב בלחימה ולהשלים את כיתור הכפר מצפון מזרח. נקבעים לוחות זמנים עד היציאה, ברשותי פחות מ4 שעות להכין את הצוות ללחימה. לאחר מסירת הפקודה, הלוחמים מתפזרים לחנת הציוד ומעמיסים תחמושת רבה. בשעות צהריים כבר חצינו את הגבול אל תוך שטח לבנון, בעודנו צועדים אל עבר היעדים נשמע פיצוץ חזק ואנו מזהים פגיעה של פצמר במרכז היישוב אביבים, במקביל אנו שומעים שריקת פגזים של ארטילריה צהלית אשר מפלחת את האוויר מעל ראשנו. קול של לחימה נשמע מפסגת ההר בעודנו מטפסים אל עבר הכפר. מגיעים לפייטים, אחד הצוותים משתלט על בניין אותו כינינו הפגודה, בנג'י המפי זיכרונו לברכה קורא לי בקשר, אנחנו נפגשים בחצר של הפגודה, פותחים מפה, מזהים עיכול חד בציר המחבר בין מרון הרס לעיירה הלבנונית בינג'בל, בנג'י פוקד עליי להתקדם עם הצוות ולהיערך למערב על הציר. אני מעביר את הפקודה בקשר, מתקדם במגמה להתקלות, נכנסים לתוך מטע זיתים שרוף, פורש את הצוות במגמת תנועה להתקלות ועורבים על הציר. חולפת דקה, פתאום אנחנו מזהים רכב מלא מחבלים ששועט לכיווננו על הציר. אנחנו פותחים באש, פורקים ומסתערים, נזרק רימון, אני מזהה שהרכב נפגע מקליעים רבים, ההיתקלות מסתיימת לנו לפגעים לכוחותינו. בנג'י מפי, זכרונו לברכה, פוקד להתקדם ולהשתלט על מבנה נוסף שצופה על הציר, אנחנו מתקדמים לעבר אותו מבנה והצוות נפרס בחיפוי לאורך חומה סמוכה. לפתע, פיצוץ עז מרעיד את הקרקע, קולות צעקה בקשר. אני רץ חזרה לאחור ומזהה את חוליית החוד פגוע קשה, ומיד מתחילים בחילוץ הנפגעים, טיל נוסף מתפוצץ לידינו ואז הבנתי, אנחנו מטווחים. משלב זה, התחלנו לפתח שיטת חילוץ שתתאים למצבו הקשה של הכוח. זרקתי רימון עשן אל מעבר לחומה, על ידי כך נוצר מיסוך עשן ששימש עבורי כמחסה, רצתי אל מעבר לחומה יחד עם עוד לוחם, במטרה לאסוף ולחלץ את הנפגעים. הסקתי כי מרגע שנחשף אל מעבר לחומה, לא יחלפו יותר מ5 שניות עד שיפגע בנו הטיל הבא. על כן הקצבתי לעצמי 5 שניות בכל פעם שרצתי אל מעבר לחומה. אכן הטיל הבא לא איחר לבוא. מיד אחר שחזרתי למאחורי החומה, פגע טיל נוסף בחומה באזור המטווח. חזרתי אל פעולה זו שוב ושוב, כאשר בכל פעם התלווה אליי לוחם נוסף, אשר יחד איתו סחבנו את הפצועים בפרשי זמן של 5 שניות אל מעבר לחומה. הכניסות לעבר לחומה התכנסו על פי אותה תרגולת שפיתחתי, ואכן הצלחתי לצאת מהאזור המטווח קודם שפגע הטיל. אמנם באחת הכניסות אל מעבר לחומה רץ יחד איתי יונתן ולסיוק, שהתעכב בשעה שניסה לסחוב את אחד החברים שנפגעו, יונתן התעכב ונפגע מהטיל שלא יכר לבוא מכיוונם של חיזבאללה. מיד אחר שנחשפנו מעבר לחומה, יונתן נהרג בשעה שניסה לחלץ את חבר שלו, זיכרונו לברכה. עד חושך ראשון הצלחנו לחלץ את כל החברים שנפגעו ושכבו מאחורי אותה חומה מטווחת. אמנם עם רדת החשיכה חיזבאללה לא הניח לנו והמטיר עלינו מטר של פצצות תאורה. כל השטח היה מואר. זכרנו חזרה לפגודה בין פצצת תאורה אחת לשנייה. בסופו של יום ספרנו 5 נופלים ליחידה, יונתן ולסיוק, בנימין הילמן, רפנאל מוסקל, לירן סעדיה ונדב בעלו הזיכרונם לברכה. לאחר 3 ימים במרון הרס חזרנו חזרה לארץ, מיד התחלנו להיערך לכניסה שנייה למחרת לתוך העיירה בינג'בל, אותו היום היה יום קשה מאוד ביחידה, ובפרט חיילי הצוות שלי שעברו משבר קשה, חבר צוות נהרג, 2 הלוחמים הבולטים בצוות נפגעו, נפצעו, כל מבנה הצוות השתנה, מצד אחד כולם הגישו תחושה קשה מאוד, אך מאידך היה רצון חזק לחזור להשלים את מה שהתחלנו. לפנות ערב עולים על האוטובוס בדרך לכניסה השנייה והפעם עמוק יותר אל תוך בינג'בל. הפלוגה מתקבצת בשטח כינוס לקרוא את התפילה לפני היציאה לקרב, אנא השם הושיע נא, שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד, אנו יחד לוחמי הפלוגה. חוצים את הגדר. תחושת החנק שאחזה בי עוברת כאילו לא הייתה. במהלך הכניסה השנייה ללבנון נפצעתי גם אני קשה. כאשר במהלך השתלטות על מבנים בפאתי העיר בינג'בל, נפגעתי מירי באזור הלסת ומרסיסים. לאחר שנפצעתי ראיתי איך התפקידים מתחלפים, והפעם אני הוא זה שמחלצים אותו מתוך האש. הצוות שלי חילץ אותי בעודי שותת דם במבצע מסובך וקשה.
ברגע שנחתי ברמב״ם והתרחקתי מזורי הלחימה, נדרשתי להתמודד עם משימה מסוג חדש, תהליך שיקום ארוך שכלל ניתוחים רבים בארץ ובחוץ לארץ. אתם רואים אותי כיום, 10 שנים אחרי, אומנם המלחמה היא חלק בלתי נפרד ממני. מאז המלחמה הקמתי את משפחתי עם רעייתי, מאיה, ותוך כדי תהליך השיקום ראיתי להוסיף רובד חדש ולבנות קומה נוספת במגמת העשייה והחיבור לעם ישראל ולמרשתו, ונכנסתי לאוהלה של תורה. כיום, כבוגר מלחמת לבנון השנייה, כקצין לוחם שלחם ונפצע באותה המערכה, אני מבקש לפנות אל המשפחות השכולות ולומר שאנחנו לא שוכחים אתכם. זיכרון המלחמה מלווה אותנו ואינו מרפא גם כעבור 10 שנים, וכמו כן המחשבה על החברים שלא חזרו מן הקרב. חשוב לנו הקשר איתכם המשפחות, ולמרות הקושי אנחנו לא משאירים אתכם לבד. ברצוני גם לפנות לחברי פצועי המלחמה, ולכל הפצועים הנוספים לצערנו שהצטרפו לאחר המערכות שתקפו אותנו בשנים האחרונות מן הדרום. תהליך השיקום מפציעה קשה הוא תהליך ארוך שדורש נחישות והתמדה. חוויית הלחימה היא חלק בלתי נפרד ממה שאנחנו היום. לוקח זמן לרפא את הצלקות מבחוץ ולא פחות את הצלקות מבפנים. למרות הכל אומר לכם שאני גאה בכל צלקת וצלקת שיש לי בעקבות המלחמה. ובהזדמנות זו ברצוני גם להודות לאגף שיקום נכים במשרד הביטחון עבור כל הסיוע והתמיכה בי וביתר חבריי הפצועים. לקראת הסוף, ברצוני לפנות לקרבניתי המדינה, לראשי מערכת הביטחון, לקצינים ולמפקדים. החברה הישראלית מפקידה בידכם את המשאב היקר ביותר שיש לה. תחת ידכם נתונים חיילים בעלי מטען ערכי גדוש, ורצון עז לתרום ולהעניק. כיום אני נפגש עם יחידות הצבא השונות ומספר להם על חוויית הלחימה שלנו בלבנון. כאשר אני מסתכל על הלוחמים הצעירים, אני רואה את עצמי, עם אותו הברק בעיניים, עם אותה המוטיבציה לעשות למען. אנא שמרו על האוצר היקר שהחברה מפקידה בידכם. והיו מודעים לגודל האחריות המוטלת עליכם כאשר אתם מקבלים פיקוד על האוצר הזה. ברצוני לסיים בתפילה לבורא עולם שישמור על עם ישראל, ויחתום בתפילתו של דוד המלך עליו השלום. ושלום בחילך, שלווה בארמונותייך, למען אחי ורעי, דברה נא שלום בך, למען בית השם אלוקינו ועכשיו טוב לך. תודה רבה. אני החוליה החדשה של בני ג'ינו, ואני אשתדל להפנים ולשאוב מהדרך שאתה כבר סללתם. ולכן גם כתבתי מספר שורות. שהכי מרתק זה הסיפורים על פופי ויוסף. הרפתקאות מהיחידה, איראן, המוסד, ועוד הרבה סיפורים מעניים. ואני אומר לעצמי, מי ייתן וגם אני אצליח לחוות את אותם סיפורים. מה עוד ניתן לומר ולהגיד על יוסף, שאני בפירוש מעריץ את הבן אדם הנפלא הזה. יותר מכל אני גאה בדוד שלי, ואני אוהב אותו נורא. השביל הזה מתחיל כאן בין סניף בנק למעיין לא סלול, לא תמיד מסומן